איך מכינים סופגניות משגות כמו ברולדין בציפוי גנש קצפת ומילוי של קצפת וניל טעים? בקלי קלות גם אתם יכולים להכין. אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מתכונים מעולים לכל המשפחה. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותהנו בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני לי קרביץ, והיום אני רוצה להכין לכם סופגניות בסגנון רולדין, סופגניות מצופות ככה בגן השוקולד ומלאות בקצפת. אז איך מכינים? מיד נתחיל במלאכה, מאוד קל להכין ומאוד מאוד טעים. אז קדימה לעבודה. אז קדימה, מתחילים. יש לי כאן קערה של מיקסר עם ובלישה. עכשיו אני שמה, בגלל שאני רוצה ככה פחות סיבוכים, קמח עם שמרים. אני מכינה רק מחצי קילו, כאן יש קילו, חצי חבילה קמח של שמרים, חצי קילו. מי שרוצה כמות של קילו שיכפיל פשוט את החומרים. עכשיו, למי שאין קמח עם שמרים, זה מנופה, שישים חצי קילו קמח רגיל וכף וחצי של שמרים יבשים. או כמובן 30 גרם של שמרים טריים. שתי ביצים, אוקיי? ואם אתם עושים קילו, אז אפשר רק 3 ביצים, לא צריך 4. 2. אם אתם מכינים מקילו, מספיק רק 3 ביצים, זה ביצים לארג'. טיפה של תמצית וניל. אם אין לכם אז שקית סוכר וניל, זאת תמצית חזקה. אני שמה גם מלח כחצי כפית. אם אתם שמים שמרים יבשים, אז את המלח לשים בצד השני, שהמפגש בין המלח והשמרים לבין ה... שמן או החמאה והשמרים לא יהיה ביחד, שתהיה להם הפרדה, אחרת זה יכול פשוט, השמרים לא יעלו לכם. עכשיו סוכר, יש לי כאן שליש כוס של סוכר, זה 40 גרם, ואני חיממתי כוס אחת של חלב, אני צריכה חלב פושר, כוס אחת של חלב, זה יצא לי 180 גרם, אבל אני מתחילה להרבה, ואז אני אוסיף את החלב. אז החלב הוא פושר, הוא לא רותח, הוא פושר. אני אוסיף לפי הצורך, אוקיי? אני בינתיים מוסיפה לי חמאה. אני צריכה 40 גרם של חמאה. כאן יש 100 גרם, אז אני אוסיף 40 גרם. כמובן, אם שמתם שמרים טריים או יבשים, לשים בצד השני חמאה, אוקיי? עכשיו אני מתחילה ללוש. ואני אוסיף גם כף אחת של או ברנדי או וודקה, מה שיש לכם, כדי שהסופגניות לא יספגו את השמן בזמן הטיגון, ולמי שאין אז לא צריך. אוקיי, זה ממש מהר. כף אחת, ונתחיל לערבל. אז יש מצב שאני לא צריכה את החלב, את כל כמות החלב, אז אנחנו נוסיף לפי כמה שזה נדרש, אוקיי? אני צריכה בצק רך. נתחיל להוסיף מעט. מי שרוצה גרידת לימון יכול להוסיף, אבל כאן במקרה הזה לא שמים גרידת לימון, אז זה לשיקולכם וזה יכול לצאת מאוד נחמד. אז כמה שצריך לבצק רך. אז תוסיפו כמה שצריך, ובמקרה וחסרים עוד נוזלים אז תוסיפו עוד קצת חלב, אפשר גם בטמפרטורת החדר. אז זה לא אומר שאני צריכה את כל החלב, אלא לפי הצורך, זה גם תלוי בלחות של הקמח, אוקיי? כל קמח יש לו את הלחות שלו. בואו נבדוק. הבצק שלי די ככה כמו כדור, אבל הוא די קשה, אז אני מוסיפה עוד טיפה של חלב. אני רוצה אותו קצת יותר רך, אוקיי? אז זה לפי הצורך.
זהו, ככה אני רוצה את הבצק שלי, הוא נפרד מהשוליים כפי שאתם רואים, הוא דביק רך, ועכשיו אני פשוט נותנת לו סיבובים, עד שהוא פשוט כ-10-12 דקות, עד שהוא נאסף לכדור, וכך זה הסוד שהסופגניות תיצאנה ככה אווריריות יותר, ורקות, אוקיי? לאחר כ-12 דקות של אישה, הבצק יוצא אוורירי. תראו שהבצק נאסף לכדור. עכשיו אפשר להשאיר אותו כך בקערה, או פשוט לשים בקערה אחרת, כי אנחנו רוצים גם להכין את הקרם. קצת שמן רגיל, טיפה שלא ידבק לנו. שפכתי מים חמים על הקערה, כדי שהיא תישאר חמימה. ואיבשתי אותה כמובן, ואני לוקחת את הבצק שלנו לתוך הקערה. אפשר, אם זה כך מגיע, זה קערה קטנה, אז אני גם אשים טיפה של שמן או קמח, שהנייר, שהניילון לא ידבק לנו, אוקיי? ואני מכסה עד שהבצק מכפיל את נפחו. זה לוקח זמן, זה יכול להיות שעה, שעתיים, חצי שעה, תלוי בטמפרטורת העונה וטמפרטורת החדר. אז עד שהבצק מכפיל את נפחו, זה הסוד. עכשיו אני אכין את ציפוי הגנש, אז כך, שמה קלחת על גז רגיל, יש לי כאן כוס אחת של שמנת מתוקה להקצפה, זה יוצא במשקל 160 גרם, אוקיי? כוס אחת, אני מביאה אותה לידי רתיחה, ואני מכינה לי גם 160 גרם שוקולד מריר, ונוסיף. השמנת הגיעה לידי רתיחה, אני מחבה את הגז, ואני שמה כ-160 גרם של שוקולד, זה חבילה וקצת יותר מחצי, אוקיי? ואני מערבבת עד שהשוקולד שלי ככה יותר חלק, אוקיי? ואני גם מוסיפה לי איזה כף של חמאה. חמאה, איזה כף. שיהיה לנו יותר עשיר וטעים. זהו, לערבב עד שזה הומוגני. זהו, חלק ויפה. אני שמה את זה בצד, שיהיה מוכן לציפוי. אפשר במקרר, אבל קצת, כדי שזה יוכל להיות כציפוי. וזה לא ככה יתגבש לנו. עכשיו אני אכין את הקרם וניל שלנו, אז יש לי כאן וו הקצפה, אבל מכיוון ששם זה עושים את זה מקרם פטיסייר, ואחר כך שמים לו קצפת, אז ההכנה יותר ככה לא מסובכת, אבל זה יותר שלבים. אז אני ככה מכינה לי משהו בגרסה יותר ביתית. אז יש לי כאן חצי ליטר של שמנת מתוקה להקצפה. יש לי כאן אינסטנט פודינג וניל 80 גרם. אני שמה 4 כפיות של סוכר. 2, 3, 4 כפיות. אז זאת אריזה של 500 גרם. אז זה רגיל 2 חבילות. אוקיי, ועכשיו את האינסטנט פודינג וניל. אני מקציפה לקרם ככה יציב, אז זה כמה דקות להשגיח, השמנת היא קרה מאוד, ותכף נמשיך. זהו, הקצפת שלי יציבה, אני מעבירה לשק זילוף עם צינטר כוכבי. עכשיו האינסטנט פודינג כזה הוא מסוג חברה, אם תשיגו כזה, זה נותן תחושה שבישלתם קרם פטיסייר והרבבתם אותו ביחד עם שמנת מתוקה. אז אם תשיגו כזה, זה נותן אפקט ממש דומה ומומלץ, הוא מאוד טעים, יש בו גרגירים קטנים של וניל, אז ככה שהוא פירמה מאוד טובה. ואם לא, אז תכינו מהאינסטנט פודינג כרגיל שיש בכל סופר, גם את זה יש בסופר, אוקיי? אז עד שהסופגניות יהיו מוכנות, לשים את זה בתוך שק ולהכניס למקרר עד לרגע של המילית והזילוף היפה מלמעלה. הבצק שלנו כבר תפח לו. אני מורידה אותו לשולחן עבודה מקומח. אז זה לא תופח לגמרי למעלה, רק אם אתם מכינים מקילו.
כי כאן יש רק חצי קילו, אוקיי? אז להוריד אותו לשולחן העבודה. אוקיי, אבל אני לא עובדת עם כולו. אני אעבוד בינתיים רק עם חלק. ואני רוצה בערך חלקים בגודל של כמישמיש גדול בערך. אני אשקול כמה זה. יש כאן בדיוק כ-40 גרם, אוקיי? אז תשתדלו ככה לחתוך מדויק או לפי עין. אז לאחר שאני חותכת את כל הבצק, להוציא את עוטפי הקמח, ועכשיו אני מגלגלת את זה לכדור. קודם כל אוספים היטב למרכז, משתדלים שזה יהיה כמה שיותר חלק, וכעת עם כף היד פשוט אני מעגלת, שכף היד בצורה הזאת נשענת על הקרש, ואני יוצרת בצורה הזאת סופגניה יפה ועגולה. מי שלוקח לעשות את זה, שירדד את זה לעובי של כ-2.5 סנטימטר ויקרוץ ככה עיגולים עם איזה מיקד, עם איזה שבלונה, ולהטפיח כמובן. אז לקחתי ככה ריבועי נייר, אפשר ככה לשמן טיפה או טיפה של קמח, חשוב מאוד שלמטה זה יהיה סגור, אוקיי? להניח כך, ואני אמשיך עם כל החתיכות שיש לי כאן, ואני מטפיחה, וככה אני מכינה את כל הסופגניות שיש לי, אוקיי? שיהיה חלק, זה העיקר, אוקיי? ולהניח על ניירות, וכך עם הניירות אנחנו מרימים ישר ככה לטיגון, אבל כמובן שזה מכפיל את הנפח. לשים את זה כך, לחסות עם איזה מגבת, לתת לזה כך שזה יכפיל את נפחו. חשוב מאוד. עכשיו אני חמם שמן, אז לוקחים קלחת קטנה או סיר קטן כדי שלא ככה נבזבז מלא שמן, ואני שמה שמן קנולה או חמניות בערך כחצי גובה הסיר, וככה אני אוכל להפוך את זה בקלות ככה על ידי קיסם או שיפוד. אז למלא ולחמם, אבל לא להרתיח, כדי שזה לא יתפוס צבע מהר מאוד ויהיה עדיין לא מוכן. אז איך יודעים שהשמן חם? לוקחים איזה קיסם או שיפוד, ואתם רואים את השמן ככה, יש בועות מסביב, אז זה אומר שזה מוכן ואפשר להתחיל בטיגון, אבל שזה לא יהיה רותח מדי, זה לא טוב. אז כפי שאתם רואים, הסופגניות שלנו כבר תפחו להן. אז מה שאני עושה עכשיו, אני מרימה ביחד עם הנייר, אוקיי? ואני משתדלת לשים אותם הפוך בזהירות. אני מתגנת בערך כשתי דקות מכל צד, ואחר כך אני הופכת, והנייר פשוט משתחרר לו מהסופגניה כשאני אהפוך. אז לא עם שמן רותח, כדי שהסופגניה לא תקבל צבע זוב מבחוץ, ובפנים הבצק יישאר חי. אז זה מאוד חשוב להקפיד על הכללים, אוקיי? אז עוד מעט אנחנו נהפוך לצד השני. לאחר כשתי דקות מצד אחד, אני הופכת כך עם הנייר לצד השני, ומיד הנייר משתחרר לי, כפי שאתם רואים, בזהירות להוציא. אפשר עם מלקחיים, אוקיי? או עם איזה מזלג שיש לכם. ועוד כשתי דקות גם מהצד הזה, אוקיי? לשים בצד, אנחנו לא צריכים את הנייר, למרות שהוא לא מפריע בדיוק. אז זהו, אז כך לתגן את כל הסופגניות ולשמור על הכללים עם השמן, אוקיי? ואחר כך אנחנו נצפה אותם ונמלא אותם, ותראו איזה פס יפה יש לכם, פס לבן יפה, ככה זה צריך להיות, סימן שזה תפח היטב והכל יהיה לנו אוורירי וטעים.
אז אנחנו עוד בערך דקה נוציא את זה החוצה ונקרר אותם, כדי שנוכל למלא אותם בקרם ובציפויים הטעימים. זהו, הסופגניות מוכנות. לקחת נייר ככה מגבת על צלחת, כדי שעודף השמן ככה יספג לנו. ואנחנו ממשיכים בטיגון של הנגלה הבאה. תראו איזה יופי, איזה פס יפה. ככה אני רוצה אותם. ובאותה שיטה את הסופגניות, כל הסופגניות שלנו. אוקיי? אני מקררת אותם שאני אוכל למלא ולצפות אותם. הסופגניות שלנו התקררו. אני לוקחת סינטר עגול כדי להקל על הכנסת הקרם שלנו, קצת מאחורה, כדי שאני אוכל בקלות לזלף. אני לוקחת מהקרם שלנו ואני פשוט לוחצת שייכנס ככה בכיף קרם. אוקיי? לאחר שסיימתי, אם יש לכם עודפים של קרם שיוצא החוצה כי זה בלחץ, אז פשוט להוציא ולהחזיר לקרם שלנו. אוקיי? עכשיו, אני לוקחת את גנש השוקולד שלי ואני טובלת קצת ומנערת. אוקיי? צורה זו. אתם רואים שזה מתחסה יפה. וכעת, לאחר שאני מסיימת לטבול עם שוקולד, לוקחים מהקרם שלנו ופשוט מזלפים שושנה קטנה. אוקיי? תראו איזה יופי בקלי קלות. אז ככה נסיים את הכל. אז מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, אז תיכנסו, תירשמו, זה בחינם, ותראו איזה סופגניות ימי ימי בקלי קלות. תודה רבה ונשתמע בסרטון הבא. להתראות. ביי ביי. איך מכינים סופגניות משגות בסגנון רולדין, מצופות עם גן השוקולד, ממולאות עם קצפת וניל, סופגניות נפלאות שכל אחד בקלי קלות יכול להכין. אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מתכונים מעולים לכל המשפחה. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו בתיאבון.